מאיר, פיק אנד רול עם סורקין. נועל סורקין, מקבל סורקין, כדרור אחד סורקין, סיבוב אחד סורקין. סל ועבירה. 5 שניות, פלאט, 4 שניות. ריברו, חצי מרחק. סורקין. מה שיורדת סימן זה לא היה את התרגיל, זה היה 8 שניות לסור. במשחק אתה פחות צריך לזרוק מ3. אז אני אומר, אתה יודע, יגיעו ל-2-13, או יקחו כדור חוזר בהגנה, אצליה אולי יחשבו יותר חיובי, מתי סורקין. סורקין, מבקש, מקבל, תקוע, אבל מצד שני רואה את שונה 24 בסן ממול ואומר, אני מתקיף את הטבעת. רומן סורקין מטייל היום. ופה סורקין מקבל את ליץ' עם 3 עבירות. לא בא לידי ביטוי במשחק הזה. מאיר על הריבאונד, עם המסירה, סורקין אומר, טוב מה, אני יכול להציע, אני יכול מימין, שמאל, מה בא לכם? עידן שמיר אומר להם, נכון זה מתסכל, אז תתחילו לתקשר יותר טוב, תתחילו לעבוד יותר טוב בהגנה, תבוא יותר טוב לחסימות, פשוט תשחקו הרבה יותר אגרסיבי. רומן סורקין מתעלל בהרצליה, עושה משהו. זהו מאיר. משחרר את עצמו לזריקה, סורקין! הזריקה הזאת של מאיר היא סורקין. כמה מרתקת יכולה להיות הליגה הזאת, עם כל הזרים של כל הקבוצות, יחזרו. גם של הפועל תל אביב, גם של הפועל ירושלים. סורקין! עבור אותם פה, תראה. עובר פה בדפר, בלי בעיה בכלל. או, אז דיברנו על חבר'ה צעירים מאוד. לא זוכר מתי שחקה ברכב כזה בליגת העל. טיים בנקס רוצה נקודות, נדחף שם. אומרים נקי. אוקיי. פלט לסוקן! זה המהלך של הערב! תראה בהתחלת המהלך הזה, חסימה, אנחנו רואים את השנייה כבר, כי הייתה כבר אחת. והנה, אז סורקין מתפנה לרול, מקבל את הכדור בדיוק ליד ובזמן, ונועץ. 19 נקודות, רומן סורקין. היינו במחוזות ה-30 כמעט. פלט לסורקין! מה הולך פה עם האליופים האלה לרומן סורקין? אמיר האמת זורק לו את הכדור קצת אחורה, אבל סורקין גם ארוך וגם אתלטי, מצליח להוריד את הכדור.